בוקר טוב, תרצה להזמין? יוסי. גלעד ממיה. מה קורה? אש. סיימתי תואר באוניברסיטה לפני שנה וחצי. יפה. ומה מאז? בהתחלה השתלבתי בתחום התקשורת. אחרי זה עברתי לתעשיית הגרעין. ואז התקדמתי לעולם התעופה. מי הכניס פה מטבע שוקולד? זהו, חי את החלום. מה איתך? אני סיימתי לימודי הנדסאי במכללה של אורט, ומצאתי אחלה עבודה. כל כך מהר? עוד בלימודים. אז מה, עכשיו אתה עובד פה? זה מקום של חבר, אני עוזר לו שבוע, שבועיים. מזל טוב ליוסי שלנו, שבדיוק היום חוגג שנה בבורגר בורגר. Well done, יוסי. בשביל למצוא עבודה אמיתית, צריך ללמוד מקצוע אמיתי. במכללת אורט קריית ביאליק, מסלולי לימוד לתואר הנדסאי במגוון מקצועות מבוקשים. כל כך מבוקשים, שכ-80% מהבוגרים והבוגרות שלנו עובדים במקצוע שלמדו. מכללת אורט קריית ביאליק, לא סתם תואר, מקצוע.